אנחנו עכשיו במסעדה בפקיעין, מסעדה דרוזית, אבל על הזמן בנו צ'וברי, חומוס, את הרומי מולה, חבל על הזמן. עלת המסעדה, חבל על הזמן, מבחינה אנחנו פה על המקום, על המקום, הפיתה הדרוזית מספר אחת בארץ. איך קוראים למסעדה? ראיה. איך? מסעדת ראיה. ראיה? זה בפקיעין. בפקיעין. אין עליכם, אין עליכם. תודה רבה. הכל טעים, מיוחד. תודה. כל מיני דברים שאני לא מכיר. תראו פה מה יש, תראו. בסדר, מרגלית, לא נורא. אין. הכל בסדר. כן. זה מאמא? זה הסבתא? מרגלית זינתי, יהודיה. מרגלית זינתי, מה נשמע? הכל טוב? אלחמדו לילה. הכל טוב. יאב, שתהיה בריאה. שתהיה בריאה, אוכל עשו סופטי. 200 שנה, 200 שנה. בואו נגזר לכל עומרק מגן סינימה. 200 שנה. אהלן וסהלן. אהלן וסהלן. כל. הנה פה המקום הסודי. אפילו המקום הסודי. שם יש בתוך הסירים אוכל סודי ביותר. אסור לגלות לאף אחד את המרכיבים. נכון? והנה הסלטים, הכל, טרי, טרי, טרי. אהלן וסהלן. איזה יופי, איך קוראים לדבר הזה שאת עושה? זה טרד, אני מכינה טרד. טרד, טרד בתוך פיתה. כן. כן. זה בואי, כן, יפה מאוד. אז תמחר את הסרה, אני חלק עשר אלים. אני אעשה לך עכשיו פרסום בפייסבוק. בסדר? 4,100 איש יראו את זה. תודה רבה. בסדר? מגיע לך. טעים מאוד הכל, באמת. כן, עולמי. עם מרגלית מתכוונת יעני גם במימונה עושים. במימונה? כן. כן. זה היהודים, המרוקאים, כולם. ואיפה את גרה? אני גרה פה. והמשפחה, כל המשפחה? יפה. יפה מאוד. יש לך כבוד, משפחת זינתי. זינתי. יחידים בכפר. מה? הם היהודים היחידים בכפר? לא נכון. ארבע עדות פה. יש ארבע עדות? חיים טוב, בסדר. אוקיי, וחוץ מיהודים יש פה נוצרים? נוצרים, מוסלמים, דרוזים. הכל יש. אבל הרוב דרוזים. יפה. אני מת על הדרוזים. יש הרבה טובים. הרבה מאוד טובים. יש יותר טובים. יותר טובים מאשר פחות טובים. מבינה? תראה, הם באים משרתים בצבא. משרתים בצבא. צריך לסדר להם עבודה, וצריך לסדר להם מקום לבנות את הבית שלהם. יאללה. בסדר, ממה. יהיה בסדר. יהיה בסדר, יאללה. הכל בסדר. להתראות, אני הולך לאכול.